בערבית? כן, אנשים לא מבינים את זה בערבית. מה זה? לא, אבל אנשים ש... למה בחרנו שם בערבית? לעולנים. אגב, אורנית בהבחר של נווה שלום ועושה שירות חבל. לא חריף, אני חייבת. אנחנו באמת, אנחנו עושים את זה. זה משהו פיקן. ואנחנו עושים איזשהו קשר רצוף עם המלון של נווה שלום. אה, זה מגניב אותם? זה נראה נהדר. זה... אני רוצה גם, קבל דיון. בבקשה. כן. לא. יש מוגיין? כל הבריאות לא שעדה. כן. אמא, זה בעייתי, צריך להגיד פה... זה... אבל אצלי יש בנות שאני כבר יודע, כאילו, חברה אחת הטובות שלי כבר נהדר. איפה המכסה של הפויקה? זה נכון. כאילו, כבר יודעת, אבל... דיברתי על זה, אני עדיין לא, אני ממש לא טובה בזה. אמרתי שזה... אני כבר אמרתי שהם לא סגרו בנו אבונים. עוד לא אבו. יש פה... לא אבונות.